חבר הכנסת אביגדור ליברמן, יושב ראש ישראל ביתנו, שלום לך. עוד פעם, ערב טוב. תודה רבה שאתה מגיע לכאן. אני שואלת את עצמי, מה מספק אותך יותר, שחזרת לקדמת הבמה או שגרמת לבנימין נתניהו להזיע? לא זה ולא זה. אני חושב שכן מה שמספק אותי, שהוכחנו שאצלנו מילה זה מילה, ואנחנו עומדים מאחורי העקרונות שלנו, אנחנו עומדים מאחורי הבטחות, ואני רוצה להזכיר לך שהסיפור של חוק גיוס התחיל הרבה לפני שהיו בחירות באופק. כן, אבל אתה יודע, בסוף אומרים בליכוד, תכננת את זה מהרגע הראשון. לא התכוונת להיכנס לממשלה תחת בנימין נתניהו, יריב לוין אומר, זה היה ברור מהרגע הראשון במשא ומתן. נתנו לך כל אפשרות לרדת, עשו, החרדים הלכו על הגחון, ואתה פשוט לא רצית להיכנס. תקשיבי, בדיוק הפוך. מי שניהל איתנו משא ומתן באמת אגוצנטרי מזלזל, זה הליכוד. מסיבה אחת, מה שמתברר... מה זה נתנו לך? אמרו שאתה דרשת דרישות דמיוניות וקיבלו לך הכל. תקשיבי, כלום. גם בנושא חוק הגיוס, החרדים... לא נתנו לך שרים כמו שרצית לרשות ועדת פנים? סליחה, דנה, סליחה. קודם כל, מה שברור, שמאחורי גבי נתניהו ניהל משא ומתן עם השמאל, עם אותו אבי גבאי ויצק שמולי וסתיו שפיר ושלי יחימוביץ'. אני לא ניהלתי משא ומתן מאחורי גבו, אבל מה שמתברר, לפני שהתחילו איתנו משא ומתן, כבר נתן אשל ניהל משא ומתן. טוב, כי הם לא רוצו להיות תלויים בך, אבל אם הם, רגע, אם הם ידעו מראש שאתה מתכוון לתקוע להם ברז, אז כל אדם הגיוני אומר, אני לא רוצה להיות תלויים. עוד לא התחלנו, מה זה, מאיפה הם ידעו? מה, יש להם... נתן אשל לא מתקשר פתאום, הוא גם יודע לקרוא מחשבות. הרי לפני שהתחילו איתנו משא ומתן, נתן אשל הבטיח שיש לו רכש מכחול לבן. אחר כך התברר שמנהלים משא ומתן מאחורי גבינו עם מפלגת עבודה ומבטיחים להם ערים וגבעות. אחר כך התברר שמישהו שם הבטיח להם ש... שמו, ניסו לפתות את כל החברי כנסת שלי ולפרק לי את הסיעה. זה היה במקביל. אנחנו ניהלנו בנידיים נקיות, לא ניהלנו מסע ומתן מאחורי גבו של נתניהו. אומר נתניהו שאתה אמרת לאחד מחברי הכנסת, תראה בואו, אם אני מסכים עכשיו, אז הוא יישאר חבר, ראש ממשלה 10 שנים. הם אומרים שאתה פנית לכחלון ואמרת לו, חכה, שליח מטעמך. עוד שבוע... אגב, על הדבר הזה אנחנו הגשנו תביעת דיבה נגד שר ישראל כץ. כשהוא אמר באופן כאן ביום חמישי. כן, אנחנו מגישים נגדו תביעת דיבה. הכל שקר וכזב. הכל סיפורי עלי בבא, או במקרה הזה סיפורי עלי ביבי. הכל סיפורי עלי ביבי. אבל אני רוצה להגיד לך איפה הקושי. הקושי הוא שאתה הרבה זמן בפוליטיקה, 20 שנה, מתמודד. החרדים תמיד ידעת להסתדר איתם, רק בבחירות האחרונות בירושלים הלכת נגד מועמד חילוני ועזרת למשה ליאון ביחד עם החרדים, גם ש"ס וגם גפני. אז פתאום אתה יוצא נגד החרדים? סליחה, דן, זה כנראה חוסר הבנה בסיסי. קודם כל, ישראל ביתנו לא תמכה במשה ליאון. משה ליאון חבר שלי על בסיס אישי, חשבתי שנכון לעזור לחברים. היית מוכן לעשות דילים עם החברים? סליחה, לא עשינו שום דילים. לא עשיתי שום דילים עם החברים. מה שיותר חשוב, הייתה פה הצטברות. זה לא משהו ביום אחד פתאום זה מתפוצץ. זה התחיל מחוק המרכולים, וזה אחר כך עבר לגשר יהודי, ואחר כך זה עבר לחרם המפעל פניציה, ואחר כך עוד סיפורים כמו גן החיות התנכי בירושלים. היה שם שקרון כוח. הייתה שם באמת מין תחושה שעכשיו הכל אפשרי. הרי מה אמרו לי במסע ומתן? עזוב, הרי היה סיכום מוקדם, הרי חוק הזה עבר כבר בקריאה הראשונה, לא דרשתי שום דבר חדש, אותו נוסח כמו שעבר בקריאה הראשונה, בואו נעביר בשנייה ושלישית. מה הנימוק כנגד? אמרו, אתה 5 מנדטים, אנחנו 22. אמרתי, זה שהשתנו יחסי כוחות, כן. זה לא מבטל סיכומים קודמים. אבל תראה מה קורה בסוף. אתה כל מערכת הבחירות אמרת, מי שמצביע לי מקבל ממשלת ימין, ואני תומך בבנימין נתניהו. וברגע האחרון, אתה זה שגרמת להפלת הממשלה. תראה מה הוא אומר עליך, רגע, אחרי הצבעה. סליחה, רק לפני זה, שתביני. אנחנו הלכנו לנשיא, המלצנו לנתניהו. לא הבטחנו לוותר על כל העקרונות שלנו, על משנה סדרה. כן, אבל במבחן התוצאה, תראה מה אומר ראש הממשלה. בוא תראה מה אומר ראש הממשלה עליך. אביגדור ליברמן, לצערי, הוליך שולל את המצביעים שלו. לא הייתה לו שום כוונה מהרגע הראשון לבצע את מה שהוא אמר. הוא הציב דרישה ועוד דרישה,
וכל פעם שהדרישה שלו הייתה נענית, היה מעלה דרישה חדשה. פשוט לא יאומן. אביגדור ליברמן עכשיו הוא חלק מהשמאל. אביגדור ליברמן הוא חלק מהשמאל. הוא מגוש השמאל. הוא פשוט, אתה נותן לו קולות לימין, והוא לא נותן את קולו לממשלת הימין. זה מה שאנחנו רואים. תראי, קודם כל בוא נתחיל ככה, בוא נתחיל מעובדות. מי שהצביע עבור ההתנתקות בכנסת היה בנימין נתניהו. אנחנו לא נלך אחורה. סליחה. מי שהתנצל בפני ארדואן, בנימין נתניהו. מי שטרפד חוק עונש מוות למחבלים בכנסת, זה בנימין נתניהו. מי שביטל פינוי חאן אל-אחמר, זה בנימין נתניהו. מי שניהל מסע ומתן עם השמאל, זה עכשיו עם גבאי ועם סתיו שפיר, זה בנימין נתניהו. גם פה אני שומע באולפן מצחי הנגבי שפעם הבאה הוא מתכוון לנהל מסע ומתן עם עופר שלח ועם יעל גרמן. ואני רוצה להגיד לך יותר מזה, אנחנו לא העלינו שום דרישה. אמרתי, יש דרישה אחת, אמרתי מול עיתונאים, כתבתי בפייסבוק שלי, אמרתי תנסו אותנו, יש לנו דרישה אחת. אבל אני רוצה, נניח בוא נלך רגע קדימה, עכשיו הולכים למערכת בחירות, אתה אומר זה לא אני, זה בנימין נתניהו שהביא אותנו לנקודה הזו, אבל מה ישתנה? הרי אתה אמרת שלא תשב עם גנץ ולא תמליץ על גנץ, נכון? לא המלצתי ולא ניהלתי איתו משא ומתן. אוקיי, אז נניח שבנימין נתניהו יוכל להרכיב את הממשלה, והחרדים הם אותם חרדים יקבלו אותו יחסי כוחות, אז מה תעשה בפעם הבאה? קודם כל אני רוצה לחזור עוד פעם, מה שהיה בין גבי לביבי. הרי אומר ביבי, אני מת להיפטר מאיווט. אומר, אם אתה נכנס, אני סוף סוף אוכל לזרוק לו גט כריתות. אבל אתה לא בדיוק מחסידיו של בנימין נתניהו. אני לא מחסידיו, אבל אמרתי שאני אמליץ ואמלץ. אוקיי, אבל מה יקרה בפעם הבאה, אדוני? תקשיבי, פעם הבאה נגיע לגשר, אנחנו בהחלט בעד ממשלת ימין. רק לא בראשות בנימין נתניהו? סליחה, אני לא משנה למי יהיה בראש, אבל אנחנו לא נסכים לממשלה חרדית. אמרנו, אנחנו בעד מדינה יהודית, אנחנו נגד מדינת הלכה. עכשיו, כשאומר בנימין נתניהו ואומרים אנשי הליכוד, אנחנו בבחירות האלה נלך על ראשו של אביגדור ליברמן, נמחק אותו. שילכו. ויש לנו חומר, על מה הם מתכוונים, אתה יודע? אני לא יודע וזה לא מעניין אותי, זה לא השפה שלי, זה לא הסגנון, ואני לא מתכוון ללכת בדרך הזאת. וכשאתה... סליחה, אבל מה שאני כן מתכוון להגיד, רק אתמול היה פיגוע דקירה בירושלים. רק אתמול היו 4 שריפות ו-50 מטענים על גבול רצועת עזה. והשבוע הבא בנימין נתניהו מתכוון להעביר לחמאס עוד 30 מיליון דולר. על זה אנחנו נדבר. אני עד פעם שיעשו מה שהם רוצים. ואני בסוף מסתכלת על זה ואומרת, זה אישי. וכשאתה אומר, אם הוא ילך לי על הראש, אני אגלה את האמת. כנראה שיש ביניכם כאלה מטענים. אני לא יודע מאיפה כל הציטוטים. וזה לא באחריותי. אני אומר דברים בקולי. גם אין לי מקורבים. אני תמיד אומר, אתם רוצים לשמוע אותי, תשאלו אותי. ואני חוזר ואומר, אני לא מתכוון לנהל שום קמפיין אישי. אני מתכוון אכן לנהל קמפיין ענייני. ומבחינה עניינית, הייתה פה קנייה לארגון טרור חמאס, ומשלמים פרוטקשן, הייתה קנייה לחרדים. אז השאלה היא כזאת, נניח ויהיו בחירות, ונניח שבאיזושהי קונסטלציה בנימין נתניהו יוכל להרכיב את הממשלה הבאה. אתה תסכים לשבת תחת בנימין נתניהו כשר ביטחון שלו, אחרי כל מה שאתם אומרים אחד על השני? תקשיבי, אני חוזר ואומר, אין לי פה עניין אישי, זאת לא ונדטה, אני לא סוגר חשבונות. הכל תלוי בקווי יסוד של הממשלה, בהתחייבויות. כמו שאמרנו מראש, אם לא יהיה חוק הגיוס, ואמרתי את זה הרבה לפני שבחירות בכלל היו באופק, אם לא נעביר חוק גיוס באותו נוסח מקורי, אז אנחנו לא ניתן יד. אם מישהו רוצה כל הזמן להיכנע, פעם אחת לחמאס, פעם שנייה למישהו אחר, זה לא יקרה. ואתה עדיין רואה את עצמך ראש ממשלה באיזושהי קונסטלציה? תקשיבי, אני רואה את עצמי עומד בראש ישראל ביתנו, יש קמפיין לא פשוט, כן. צריך להצליח. אני מעולם לא אמרתי שהעניין האישי והחלום להיות ראש הממשלה, שזה מסנבר אותי, נעשה את המקסימום. נביא מספיק מנדטים, נשקול. לא נביא מספיק מנדטים, אז אנחנו באמת אנשים מציאותיים. ובשורה התחתונה אני חושבת שבכל זאת מגיע איזו אמירה לאזרחים שרואים, אתה אומר שנתניהו אשם, נתניהו אומר שאתה אשם, בשורה התחתונה הם רואים את מדינת ישראל נגררת שוב לבחירות, בין השאר גם בגללך, מה אתה אומר להם? אני אומר, מי שגרר מדינת ישראל לבחירות קודם כל זה נתניהו, כי הוא פיזר את הכנסת עוד לפני שבכלל הגענו למערכת בחירות. אני רוצה להזכיר שנתניהו בהחלטה שלו פיזר את הכנסת. דבר שני, אני חושב שנתניהו ידע מראש
על מה אני הולך. כל הנושאים היו ידועים מראש, ונתניהו הוא מי שהוטל עליו. מי שבסופו של דבר נשיא הטיל עליו מלאכת הרכבת הממשלה זה לא עליי. אני לא הייתי נכשל. מי שנכשל זה נתניהו. לא היו מטילים עליי מלאכת הרכבת הממשלה, הייתה קמה ממשלה. אז פעם אחת הוא פיזר, ופעם שנייה הוא נכשל. ולכן כל האחריות על נתניהו בלבד. חבר הכנסת אביגדור ליברמן, תודה רבה שבאת אלינו.